אני מתכבד לפתוח את המפגש הזה של ועדת התיאום שיוקדש לנושא נוצרים ישראלים משתחררים מהכבלים, הופעתו של כל נוצרי עצמאי בישראל. עוד לפני דברי הפתיחה שלי אני מבקש להביע את תנחומינו העמוקים למשפחות שני החיילים שנרצחו השבוע על ידי מחבלים, תומר חזן וגל קובי, זיכרונם לברכה. ההסלמה בפיגועי הטרור לאחרונה מטרידה, ואני תקווה שכל השותפים בפשעים האלה ייתפסו ויאנשו. אנחנו גם מודאגים מהתקפת הטרור בניירובי שטרם מסיים לפי מה שהבנתי, וכואבים על עשרות ההרוגים אתמול בפשוואר שבפקיסטן ופיגוע טרור נוסף בכנסייה במהלך תפילת יום ראשון. אסור לנו בארץ בכלל ובוועדת התיאום בפרט להיות אדישים לפיגועים נגד נוצרים ברחבי המזרח התיכון ואפריקה על ידי מוסלמים אלימים. ועדת התיאום היא פורום יהודי נוצרי בלתי פורמלי שמטרתו לטפח כבוד והבנה הדדיים בין יהודים ונוצרים בארץ ולשמש במה כדי להציף וגם למצוא פתרונות לבעיות המשפיעות על שתי הקהילות. ועדת התיאום הוקמה מחדש על ידי המרכז העולמי של בני ברית שאני מנהל, ושמי מי שלא מכיר אלן שניידר, והיא הוקמה על ידי המרכז העולמי של בני ברית כפי שאמרתי והעמותה האקומנית למחקר תיאולוגי בישראל בשנת 2010 לאחר הפוגה רבה. לגבי ארגון בני ברית העולמי שאני מייצג אומר בקיצור שאנחנו חוגגים השנה 170 שנה להקמת ארגון בני ברית. אנחנו פעילים ב-50 מדינות, זה ארגון יהודי בינלאומי שרואה את עצמה נציג הקהילה היהודית הגלובלית. בין היתר הוא מקיים פעילות בין דתית ברמה בינלאומית וברמה המקומית. פעילות בני ברית בארץ החלה בשנת 1888 עם הקמת לשכת ירושלים. המרכז העולמי של בני ברית הוקם ב-1980 כדי לשמש מעין שגרירות של ארגון, של הארגון בירושלים. אנחנו מתכבדים מאוד בשיתוף הפעולה שהתפתח עם העמותה האקומנית בתחום הבין דתי. עד היום התקיימו 9 מפגשים של ועדת התיאום המחודשת, ובכל פעם ניסינו, אני ושותפתי הקומרה דוקטור פטרה הלד, כדי להעלות נושאים שהם משמעותיים לשתי הקהילות, כגון מצב הנוצרים בטורקיה, רדיפת נוצרים במזרח התיכון, עמדות אנטי-ישראליות המשתקפות מתוך הצהרות נוצריות כמו קיירוס פלסטיין ובית'להם קול, משמעות כינוס הבישופים הקתולים במזרח התיכון על ידי האפיפיור בשנת 2010, ומכתב הרבנים נגד מכירת והשכרת דירות ללא יהודים ועוד נושאים למיניהם. המפגש השאפתני ביותר התקיים בחודש נובמבר, כמעט לפני שנה, כאשר כינסנו במעלה החמישה כ-15 כמרים, הוגי דעות ופעילים נוצריים משבע מדינות ומזרמים שונים בקרב הנוצרות הפרוטסטנטית, וכינסנו אותם לכנס של 5 ימים לדון בתופעה המדאיגה של יחס עוין של הכנסיות הפרוטסטנטיות המסורתיות כלפי מדינת ישראל. מהכנס הזה צמח פורום חדש בשם PCIME, The Protestant Consultation on Israel in the Middle East, וגם חובר הצהרה פרו-ישראלית בשם Jerusalem Declaration, ואני ממליץ לכולם להיכנס לאתר האינטרנט הפעיל מאוד ולדף הפייסבוק הפעיל של PCIME. אני רוצה להודות עכשיו גם לכל המשתתפים בדיון היום, לחברי הפורום שנמצאים כאן, לסגן השר שעוד מעט יצטרף אלינו, ולציבור הרחב שהגיע להשתתף בסימפוזיון זה במהלך חג הסוכות. זה איננו עיתוי האידיאלי לקיום דיון שכזה. מצד אחד, כפי שאתם רואים, יש רק
כיבוד מאוד קל, זאת אומרת רק שתייה בגלל הצורך לפחות לפי הוגים הלכתיים מסוימים בסוכה כדי לעשות, לאכול משהו מעבר לשתייה בלי סוכה, ולכן זה מה שיש. יש גם את הבעיה של הפקקים שאני מניח שהרבה אנשים סבלו מהם, ובכל מקרה רצינו לקיים את, את הכנס עכשיו מפני שבימים האלה מתכנסת בירושלים משלחת מטעם ה-World Council of Churches וה-Middle East Council of Churches מארגוני הגג הנוצרים הגדולים ביותר בעולם, ולצידה גם הוכרז על שבוע תפילה, שאלה לצערי כוללים מסרים ודוברים אנטי-ישראלים מובהקים. רצינו לאפשר למשתתפים במשלחת הזדמנות לשמוע כל נוצרי אחר מאלה שישמעו במהלך הביקור בארץ, גם אם הם לא נמצאים כאן פיזית איתנו. בחומרים מופצים במסגרת המשלחת מופיעים קריאות לשלילת ריבונותה של ישראל בירושלים, לקשירת גורל הנוצרים בארץ עם המוסלמים דווקא, וכן טענות סרק לגבי אפליה דתית. אין לנו זמן היום להיכנס לפרטי הפעילות האנטי-ישראלית הענפה של הגורמים האלה שנמשך ומתעצם במשך 30 השנים האחרונות, והסתפק ואומר שבחומרים המופצים מואשמת ישראל בחלוקת ירושלים, במניעת גישה למקומות הקדושים, בהגבלת חופש הביטוי, וכל זה תוך השמצת התופעה של תמיכה נוצרית בציונות. עכשיו, מתוך היכרות עם שלושת הדוברים הראשונים שלנו, נדמה לי שאנו נשמע דברים שונים היום. הם מייצגים גישה מרעננת, חיובית ואמיצה מקרב הנוצרות ההיסטורית כלפי מדינת ישראל והיהודים. גישה שמגלה שחרור מכבלים פוליטיים, אתניים ודתיים, שמכבידים עד היום על המיעוט הנוצרי בארץ ומונים את שילובו בחיי המדינה במשך 65 שנה. יחד עם זאת, הגישה שלהם איננה נטולת תובנות מהמדינה, ואני מניח שאנחנו גם נשמע את זה בהמשך. ניתן להם להציג בקיצור כל אחד בתורו את משנתו, כולל הסיבות שהביאו למהפך הזה אצלם ולתוכניותיהם לעתיד. ראשון הדוברים הוא האב גבריאל נדף, כומר הכנסייה היוונית האורתודוקסית בנצרת ומנהיג הרוחני של פורום גיוס העדה הנוצרית בישראל. בעבר היה אב נדף דובר הפטריארכיה היוונית בירושלים. עקב פעילותו הושמעו קריאות גם מעל בימת הכנסת להסרת גלימתו, והוא סובל מהכפשות אישיות. האב נדף נמצא במעקב מתמיד של משטרת ישראל עקב האיומים עליו ועל משפחתו. אני מבקש להודות לו מעל במה זו גם עבור הגלויה ששלחת לי לראש השנה, ושם שתי מילים פשוטות: מדבר במעשים. ומאוד שמח לקבל את הגלויה, תודה. הדובר השלישי הוא ידידי רב החובל בשארה שליין, מייסד מפלגת הנוצרים הישראלים, שהמפלגה היא בהקמה. הוא כיוון את בנו להתגייס לצה"ל ופועל מתוך הקהילה כדי לעצור את הסחף בנצרת בפרט ובריכוזי הנוצרים בכלל בצפון. הדובר השלישי בפאנל זה יהיה סגן במילואים שדי חלול, דובר פורום גיוס העדה הנוצרית בישראל. מר חלול קיבל תואר BA במנהל עסקים ומימון מאוניברסיטת לאס וגאס, ושימש בתפקידים ניהוליים שונים בארץ, בארצות הברית ובאיטליה. הוא מתמחה ומרצה על ההיסטוריה המזרח תיכונית, הארמית, נוצרית והמרונית. בשנים 1996-97 כסגן בצה"ל הוא שירת בתפקיד מבצעי בדרום לבנון והיה קצין קישור אזרחי. מלבד נושא גיוס הנוצרים, הוא פעיל בהתנדבות להחיית השפה הארמית. לאחר מכן, אחרי שנשמע משלושת הדוברים, אנחנו נשמע את עמדת הממשלה
להתפתחויות החדשות האלה מפי סגן השר אופיר אקוניס, אשר התמנה לאחרונה לממונה על קידום גיוס הנוצרים במשרד ראש הממשלה. ראש הממשלה הורה על הקמת ועדה משותפת לפורום והממשלה בפגישה שקיים לפני חודש עם האב נדף ועם מר חלול. דווח שבישיבה הזאת הצדיע ראש הממשלה לפעילותם שהביא לשילוש המתגייסים הנוצרים לצהל והתחייב, ואני מצטט, שממשלות לא תסבול איומים עליכם ונפעל לאכיפת החוק ביד קשה נגד הרודפים אתכם. סוף ציטוט. אנחנו נסיים את הסימפוזיון בתגובות של שלושה מלומדים שאני אציג בהמשך. אז ולפני שאני מעביר את רשות הדיבור לאב נדף, אני מבקש מיושבת הראש השותפה שלי בוועדת התיאום, הקומרה פטרה הלד, לומר כמה דברי פתיחה.